אני רוצה היום לדבר קצת איפה צרפת התחילה. שבוע הבא... צרפת? שבוע הבא יש ועידת שלום בצרפת. 50 מדינות הודיעו על השתתפותן נגד ישראל. כן, 15 לינואר. 15 לינואר, 50 מדינות כבר משתתפות נגד ישראל. ועדה נגד ישראל. ישראל לא הולכת, אבל שמה, לא? ישראל לא הולכת. לא הולכת. תכף, בבקשה, יש משהו פה. לא, עוד עכשיו בצד הזה, בצד הזה. אבל, זהו. ויש סיפור מוזכר שמה. יש לי שתי מדינות מעניינות ביותר. צרפת וספרד, זה לא השם האמיתי שלהם. היהודים נתנו להם שמות. לשפניה נתנו... ספרד ולפרנס, צרפת. זה בן נביא גם כן, צרפת. זה בן נביא, בדיוק, זה בן נביא. עובדיה, לא? בסוף עובדיה, לא אומר? כן, בעובדיה, כן, אכן. זה... פה אנחנו ניקח את הנושא הזה, כמה הוא חשוב. למה? בואו תקחו את הגימטריות. רגע, בבקשה. אני אחדש לכם פה דברים שלא שמעתם. יהיה, בבקשה, רק רגע, ממש, רק רגע. טוב. ואני אסביר לכם פה, תסתכלו גם עוד דבר נפלא. היהודים מחלקים לשתיים, ספרדים ואשכנזים. אשכנזים זה צרפת. שם התחיל רב גרשון מאור הגולה ורש"י ותוספות. נכון. אבותינו הצרפתים. שימו לב לגימטריה. הגימטריה היא מאוד נפלאה. מה הגימטריה? ספרד גימטריה שמת. שם הם מירודתם היהודים, הכריחו אותם למירודת. צרפת גימטריה בית משיח, בדיוק. בית משיח? כן. בית משיח? בדיוק, בית של המשיח. איפה זה מופיע? בית משיח באיזה מקום? אה? איפה זה מופיע? בית משיח? יש ירושלים בניין ברחוב דוד. כתוב שבית משיח, כבר נוטו עולה מוכרה, בשביל אגב אנחנו עם מידת משיח, ברצינות. אני יודע, גם בפונוביץ' יש שם שתי כיסאות בארון הקודש, אחד חזר של המשיח, אחד לאליהו. הביאו את ארון הקודש מאיטליה, אם אתם מכירים את ארון הקודש המפואר הזה של פונוביץ', זה עבודת אומן, מי שלא היה שם הפסיד, כדאי לראות את זה פעם. הביאו את זה מאיטליה, מבית הכנסת של איטליה. זה עובר עכשיו? כן, בטח, זה מקליט. אז שימו לב, ראשית כל, תראו את התורה איך שהיא עוברת, קודם כל נראה שהתורה עברה. התורה עוברת, אנחנו ניקח את פרקי אבות, שם, כאילו ההיסטוריה לא מעניינת, יש רק היסטוריה אחת של התורה, משה קיבל תורה מסיני, מסורה ליהושע, אין היסטוריה, אין מלחמות, אין חשמונאים, אין כלום. שקט, כי התורה זה הדבר הנצחי שעובר לעם ישראל, אורך כל ההיסטוריה. התורה שבעל פה התחילה בארץ ישראל. המשנה. היא עוברת לגלות בבל. כתוב במחשכים השיבני כמתי עולם, זה תלמודה של בבל. בבל הייתה צריכה להעיר להן את העולם דרך התלמוד. זה גלות שנייה. הגלות השלישית זה רומי, זה אשכנז. המפרשים, איפה המפרשים? בצרפת, רש"י ותוספות, צרפת. יהודי ספרד נדחקו הצידה. עריף. 3,500 שנים. עריף, את עריף שמים אותו בסוף המסכת. הספרדים בסוף המסכת. כי הגלות האחרונה זה של רומי והם צריכים לתקן. הסמל הכי חזק של זה, שמדינת ישראל לקחה את המנורה של טיטוס, חזרה. בקשת הניצחון לזכרו של טיטוס, המנורה של המקדש בולטת יותר מכל דבר. זה הפך להיות סמל של מדינת ישראל. עכשיו אני רוצה להתעמק איתכם יותר, אז תסתכלו טוב. איך שהתורה חזרה הביתה. טבריה לבית שערים זה המשנה, הגמרא זה גלות בבל, המפרשים זה גלות רומי. היום איפה מפרשים את הגמרא? שושלישתיהם ומטיפתא וכל החברותא וכל הדברים הללו, ירושלים, חזרנו הביתה. היום פריז פחות גדולה מירושלים, ירושלים גדולה יותר מפריז ב-50%. יהודי שמכר את הדירה שלו בפריז,
הכסף לא הספיק לקנות דירה בירושלים. אמר, פריז זה הבירה של אירופה, ירושלים הבירה של העולם. כדאי לראות עכשיו, כעת נסגר משהו. לכן צרפת צריכה להיות נגד. נסביר את זה למה, תקף, תראו. צרפת התחילה למעשה היהדות האשכנזית. ולכן אנחנו קוראים לעצמנו אשכנזים, שם התחילה היהדות האשכנזית לפרוח. מתי התחילה? לפני 1,000 שנה. בזמן החכמים ששמרו אותם? כשגמרו בבבל, באותו רגע שנגמר בבל, הגאונים. בזמן רבי משה מנחם? לא. זה שאחד מארבעת השבטים? לא, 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 לא. לא, זה היה מעבר, יש כאן מעבר. מבבל יש מעבר לאירופה דרך אשכנז ודרך ספרד. ספרד, לכן, כיוון שהסוף של הספרדים היה ספרד, לכן קוראים להם ספרדים היום. שימו לב, הכל זה דברים לא נכונים. הספרדים לא ראו את ספרד בעולם, רק חלק קטן היה שם, לא כל כך קטן, חלק חשוב. כיוון שהשיא של יהודי ספרד, של יהודי בבל היה בספרד, קוראים להם ספרדים. ולעומת זאת, איפה התחיל האשכנזים? בצרפת, באשכנז. לכן קוראים לנו אשכנזים. זה מעניין מאוד, זה המעבר. המעבר האחרון, מגלות בבל לגלות רומי, זה עובר ספרד לאשכנז. לכן אני אומר, תראו שבתנ"ך זה כתוב ביחד. עכשיו אני ממשיך. בצרפת, מאיפה הגיעו יהודים אליו? צרפת, יהודים הגיעו מאיטליה. מאיטליה. מאיטליה רומי. מאיטליה זה שבאנו שמה... זה יהודי ארץ ישראל. צרפת זה יהודי ארץ ישראל שגלו דרך רומי. ובבל אלה... אלה של נבוכדנצר הגלה אותם. של נבוכדנצר בית ראשון ולא חזרו לארץ? לא חזרו לארץ. אלה שלא חזרו לארץ. למה יש אשכנזים וספרדים? צריכים גם לדעת למה יש אשכנזים וספרדים. אשכנזים זה אלה שעלו לארץ והספרדים שנשארו בבבל. בזמן עזרא? כן. לכן זה התפצל לשניים, ולכן התפקיד האחרון זה של אשכנזים. הם עלו לארץ ישראל, אז הם צריכים לגמור את העבודה. ראיה שלי זה הסידור. בסידור האשכנזי יש דברים שאין לספרדים. לא חדש על ציון תאיר, אין להם צור ישראל כבעזרת ישראל, בדרך כלל מאחורי ישראל, אין להם איזה צור ישראל, אין להם בסידור. איזה, מה קודם? צור ישראל קומה בעזרת ישראל, אין להם. אין להם על המלחמות, הם לא נלחמו, הם לא היו פה בארץ, בחשמונאים נלחמו, אין להם מלחמות. הסידור שלהם אין להם מלחמות, יש רק נחמות. זה מתפצל לשתיים, זה ספרד וזה צרפת, כדאי שתשימו לב, זה לא סתם. צרפת זה בית משיח, כי זה הסוף, האשכנזים הם צריכים את הכסף. יש שחשמונאים הם האבות של האשכנזים? הם של האשכנזים. הם אשכנזים היום, לפי... ארץ ישראל. כן, בואו. זה ארץ ישראל. ולכן ההלכה, החידה אומר שאשכנזים זה בית שמאי, וספרדים זה בית הלל. הלל בא מבבל, ושם היה ארץ ישראלי, הוא היה מארץ ישראל. ולכן הוא אומר שההלכה תהיה כמו בית שמאי לעתיד לבוא. מה פירוש? אשכנזים הם יובילו את אחרית הימים. לא ישנו את ההלכות הקודמות שנפסקו כבית הלל. כוונה ככה, הנהגה החדשה תהיה הנהגה של בית שמאי, לכן אשכנזים הרבה יותר מחמירים בכל מיני דברים הספרדים. למשל, תראו, יש ספר על הרב עובדיה, מה שם הספר? בית הלל. זה שם הספר. אוקיי. מבית הלל למקילים. גם דרשנו אומרים בית הלל היה. כן. זה חדש שני. זהו, זה כמו בבלי. אשכנזים זה בית שמאי, והלכה כבית שמאי. לעתיד לבוא, כך אומר האריז"ל. עכשיו תבין את כל ההיסטוריה. נלך הלאה. צרפת, צרפו את התורה. בצרפת התחילה אשכנזים, בצרפת צרפו את התורה, אבל היה לזה תועלת גדולה, אתם יודעים. מה כבר אומר? צרפו את התורה בצרפת. כן, נכון. צרפת השס, לפני 700 שנה. כן, 1300, 1400. צרפו את השס. את כל הספרי קודש, תורה שבעל פה צרפו, בצרפת. למה? בגלל שהנוצרים. מה זה עשה? זה עשה סדר בעם ישראל. מה עשה? סדר בעם ישראל. כל אלה שלחמו נגד רמב״ם הבינו שזה היה עונש משמיים ונהיה שלום, ואז הרמב״ם מתבסס. כן. הרמב״ם, השולחן ערוך של מנואל הרמב״ם. אני רוצה להראות לכם איך שכל התהליכים של ההיסטוריה הם מעניינים ביותר.
מכות, ומתוך המכות יוצר תוצאות. רבי עניינה והרבי שלו, הרשב"א מן מונפלר, איפה זה מונפלר? צרפת. הם לחמו נגד הרמב״ם. מי, רשב"א? הם שרפו את הרמב״ם, הרי הם שרפו את הרשב"א. הרשב"א מן מונפלר, רבו של רבי יהודה. הרשב"א פוסק של ספרדי. לא, לא הרשב"א רגיל. לא בן נודרת. לא, לא, נודרת זה ספרדי. אני מדבר על הצרפתי, על הרשב"א הצרפתי. הוא שרף את ספרי הרמב״ם? את הספרי הרמב״ם, את המורה נבוכים ואת, ואת המדע, את החלק הראשון של הרמב״ם. כאילו הסכים עם החיבור. הם הכי ספרו את זה. כן, למה? למה? כאילו... אני לא הסכים, הם טענו שזה טעות. שזה לא בסדר. טעות. ואז הם הבינו שהם צריכים לעזור בתשובה, ולכן בא הספר שערי תשובה לעולם. רבי עניינה כתב את זה שם, בגלל זה. הוא היה בספרד אבל, בגרונדה. אחר כך, אני לא יודע, אני חושב שהיה בצרפת בהתחלה. הוא עבר לגרונדה, שם לא נתנו לעלות לארץ, הוא רצה לעלות לקבר של הרמב״ם, ובקש ממנו סליחה, ושם הוא נתקע, והיה צריכים אותו בספרד, אז הוא כבר נקבר שם. גם הוא היה מתנגדים הרב? כן, הוא היה תלמיד של הרש, של הרש, ממפלאו. של הרש לעומת זאת, הרי רבו משה בן נחמן... בואו, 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 אם אתם רוצים לגמור היום משהו, אז נמשיך, כי יש עוד חלקים גדולים לספר על צרפת, זה לא פשוט. אז תבינו למה אנחנו מתחילים בצרפת, וזה בית משיח. אני רוצה להראות לכם שכנראה בשבוע הבא, או שהקדוש ברוך הוא לא ייתן להם עם השלג הגדול באירופה עכשיו, שזה לא ידחה. למשל זה 5 ימים בדיוק לפני שטראמפ נכנס לבית הלבן. בכוונה הם עושים את זה 5 ימים קודם. כן, הוא רוצה את מכה האחרונה. כן. לעזור לאובמה. אני לא אומר למרשם, אתם לא יודעים עוד איזה טיילת יש לנו מזה. טראמפ, זה נגד טראמפ. טראמפ יכול להיות שבדיוק זה ידליק אותו לעשות את ההפך. אי אפשר לדעת, הקדוש ברוך הוא, תקן תיאור איך שהכל הולך הפוך. הפוך על הפוך הכל הולך. הוא בעד ישראל. הכל הפוך על הפוך. תראו, אני אראה לכם שזה הפוך על הפוך. הקדוש ברוך הוא מנצל כל דבר. הנה, השריפת הש"ס היה אסון, אבל זה הציל את עם ישראל. הרמב״ם. הציל את הרמב״ם. בלי הרמב״ם אנחנו לא יכולים, זה קטסטרופה. לא יודע אם אתם יודעים כמה גודל הנושא של הרמב״ם. תסתכלו, אני רוצה להראות לכם איך שהקדוש ברוך הוא... איך ההיסטוריה היא מדהימה, אם את קצת תסתכלו את ההיסטוריה, אתם תשתגעו איתי ביחד. שריפת הש"ס היה לחשיבות גדולה מאוד בסופו של דבר. וקדוש ברוך הוא גם ירוויח מזה. הרווחנו את הרמב״ם. זה הבסיס של השולחן ערוך. השליש זה הלשון של הרמב״ם בכלל. של השולחן ערוך. בנה את זה על הריף, על הרמב״ם על הראש. כדאי שתשימו לב, כולם מספרד. הראש היה אשכנזי שעבר לספרד. הוא ברח מאשכנז. מאשכנז לא מגרמניה, אלא מצרפת? אני זה כבר את הפרט הזה, לא יודע. אין גרמניה, גרמניה ניתה אחר כך. כי צרפת הייתה שולטת על האזור. אתה יודע, מגרמניה, מאיפה היה? מגרמניה, לא? זה היה זרק, אבל אתה יודע שרש"י ותוספות נקראים צרפתים. השטחים עברו מיד ליד, אי אפשר, אני לא יכול עכשיו להגיד לכם. את ההיסטוריה של הגיאוגרפיה אני לא מכיר, אני מכיר רק ש... רבותינו הצרפתים, כך קוראים להם. מספיק לי. כן, רבותינו הצרפתים, כך הראשונים אומרים, רבותינו הצרפתים. מספיק לי. אני לא אכנס פה בגיאוגרפיה, פשוט אני לא יודע אותה. זה לא משנה כל כך גם. לא, זה משנה קצת להבין, להראות שהפסוק מדגיש דווקא את צרפת ולא את אשכנז. כי אשכנז גם כן לא כתוב בתורה, אלא צרפת, כך קוראים לזה, צרפת וספרד, זה מדהים. זה מדהים שהנביא עובדיה מדבר גם על ספרד וגם על הצרפת, ושניהם לא קיימים בעולם, אלא זה שמות יהודים שנתנו להם, ושניהם יש להם משמעות, פה זה שמת, פה זה בית משיח. אני תכף תראו שזה בית משיח. מסעי הצלב,
היה גם כן גרמניה וצרפת. זה גם כן חיזק את היהדות. ספרד לא? לא, ספרד היה להם, הם מספיק, הם התחפשו למומרים. ספרד היה, חצי ספרד התחפשו למומרים, זה לא פשוט. למומרים, הם לא מסרו נפש כמו אשכנזים. אשכנזים, זה כתוב גם כן מפורש ברמב"ן, פרשת שמות, לא, ביתרו. לאהבה ושומר מצוותיו, הוא מביא את המחילתא. המחילתא אומרת, כמו ארץ ישראל, בארץ ישראל, מסרו את הנפש יותר מאשר בבל על הקידוש השם. מי השם? השם בספרד. איך הוא מסרו על קידוש השם? בארץ ישראל היו גזירות כל הדבר של הרומאים, נגד התורה. גם בבבל היו גזירות. אבל בארץ ישראל היו כל הזמן. והם התחשלו, וגם אחר כך המסעי הצלב היה נגד אשכנזים. ספרדים היה פחות. היה גם שם מסירות נפש, אבל לא באותו מידה כמו בארץ ישראל. לכן הפסוק מדגיש של ארץ ישראל הם אלה שמסרו את הנפש. אנשי ארץ ישראל. לכן אני אומר לך, המלחמות, הם עושים את זה. גם היום, אתה יכול לראות מי נלחם נגד ניתוחי מתים. כל ההפגנות ענייני דת, מי עשה אותם? רק אשכנזים. זה חלוקה. הספרדים גמרו את התפקיד שלהם בצפת, אם אתם זוכרים מה שהסברתי לכם. אמרתי לכם שספרדים גמרו את העבודה שלהם בצפת, ומאז, עובדה, היום אתה יכול לראות, מי מדבר שפה של הסבא של הסבא שלו? יידיש. יידיש, רק אשכנזים. אין גרוזינית אצל הבנים, דור שלישי לא יכול להיות. אין, לא פרסית, לא גרוזינית, לא ערבית, לא מרוקאית, לא שום דבר. אצל הספרדים אין, רק אצל אשכנזים. צרפתית, הם ממשיכים אשכנזים. האנגלית האשכנזים ממשיכים עם הבנים שלהם. אבל לטינו לא... מה? לטינו. אין, הכל מת. לא, איפה? הכל מת. כל מה ששייך לעדות המזרח מת. הם גמרו את התפקיד שלהם. לכן, אני רוצה להגיע להיום, לצרפת של היום. חכו, יש לנו שצריכים להתקדם. זה לא פשוט. ההיסטוריה היא מדהימה. הסוף שלה זה... הם, אומר, כך כתב רבי יעקב מוישי חרל"פ, שהסוף הם צריכים להתחרט. למה אובמה נתן לנו מכה? כי אמריקה צריכה להתחרט, הוא מסמל את ההתחרטות של אמריקה, וצרפת צריכה לסמל את החרזה שלה באום, בתשנ"ח, צרפת לא רצתה להצביע בעד. היא שכנעה אותה, לאון בלום, וכולם מחאו כפיים. כשצרפת הצביעה בעד, כולם מחאו כפיים שם, בדיוק הפוך מה שהיה עכשיו. שהם מחאו כפיים כשהצביעו נגד ישראל. כשצרפת הצביעה באום בתשנ"ח, הם מחאו לה כפיים דווקא. כי הם ידעו שהיא הייתה נגד, והשכנעו אותה להצביע בעד, אז כולם מחאו שם כפיים דווקא. היה מחיאת כפיים, זה מחיאת כפיים מול מחיאת כפיים. מחיאת כפיים של האום היה בעד, עכשיו היה מחיאת כפיים השנה נגד. הכל צריך להיות חרטה, כך הוא טוען. כמו שפרעה נתן לנו רשות רודף אחרינו, כורש נתן לנו רשות להתחרט בו, האנגלים נתנו לנו את הבלפור ויעשו ספר הלבן, סגרו את שערי, ככה צריך להיות, בהתחלה יתנו לנו לבנות את הארץ והתחרטו בהם. האום שנתן לנו את רשות לבוא, האום נלחם לנו היום. מה זה טראמפ אני עוד לא יודע, לכן אני לא יכול לדבר איתך על טראמפ מה יהיה. טראמפ יש לו גימטריה מדהימה. מה זה? דונלד זה וולשר. בעברית. כן? גימטריה של עית. עית זה כתוב בברית ולבתרים, שזה רוצה להציל אותנו מן... דוד המלך רצה להרוג את הגויים, לא נתנו לו עד שבוע המשיח. כתוב שם זה, כתוב על העית, על הוולטר, על הוולשר. מה זה בעברית? עית. ציפור העית. העית, בברית ולבתרים, מה שכתוב בברית ולבתרים, ויבוא העית, אומר רש"י, שזה דוד המלך שרצה לגמור את הגויים, הקדוש ברוך הוא לא נתן לו, כי עוד לא הגיע הזמן, עד שבוע המשיח. טראמפ יש לו גימטריה מעניינת, גם היית וגם ביחד זה יוצא משיח בן דוד. נכון. זה מעניין מאוד, גם דונלד לבד זה היית, זה הוולשר, משיח בן דוד. יכול להיות שפה קורה משהו, שהוא צריך לתקן להפוך את העולם. היית זה טראמפ בגימטריה? לא, טראמפ, דונלד. יש לו נכדים יהודים. כן, הוא רוצה עכשיו להכניס גם את החתן שלו בתוך השלטון. כל מינו אותו להיות בכיר. עוד בודק את זה משפטית אם הוא יכול. נכון. זה מעניין מאוד מה שקורה כאן, אני לא יודע, אני מדבר על טראמפ. טראמפ אצלי חידה, אני מחכה לשבוע הבא, השם יעזור ונראה מה הקדוש ברוך הוא משה.
אבל אטרם, צריכים לחזור בהם. זה גוג ומגוג, ולכן אובמה נמצא בדיוק בגוג ומגוג. זה מדהים גם כי עכשיו אנחנו, לא הבנתי כל הזמן למה הוא נמצא שם. אתם זוכרים את הדילוגים של שבע, נמצא אובמה, בפרשת גוג ומגוג בדיוק. שם הוא נמצא. זה נפלא, חודש של מסדר. צרפת צריכה להתחרט, אבל בוא, למה לצרפת צריכה להתחרט? בוא נלך הלאה. התחלתי אתכם ככה, שהאשכנזים באו ונבנו בצרפת. רשי ותוספות, רבי שוגי אמר, גולה התחיל בצרפת, ועכשיו התחיל כל היהדות. היא אחר כך עברה לרוסיה, לפולניה, זה לא משנה. אבל על שם היסוד אנחנו נקראים אשכנזים. כי זה היה היסוד. רשי ותוספות, וזה היסוד של יהדות האשכנז. אחר כך זה התפזרו, הלכו לכל המקומות המזרח אירופה. גרמניה ממש אחר כך, וזהו. אבל צרפת יש לה תפקיד. שרפו שם את השס, זה חיזק את הרמב״ם. אחר כך. מצרפת, לא גרמניה. צרפת שרפו את השס. צרפת גרשו יהודים. מאיפה באו העולים החדשים, המעפילים נגד אנגליה? מאיזה אוניות? מאיזה נמל הפליגו? מרסיי. תקע תראו שזה מעניין מאוד. צרפת היה לה תפקיד גדול. באיזה נשק לחמנו בששת הימים? של צרפת באנגליה. הם הפסיקו באפרה. נכון, לא משנה. אני רוצה להראות לכם מה שכזה, מי נלחם נגד מצרים, המלחמה הראשונה. 56? 56, מי היה? צרפת באנגליה. צרפת באנגליה. זה איתנו. זה לא פשוט. אתם צריכים פה לראות מה שכזה. אנחנו צריכים את האימפריה שתעזור לנו. צרפת הייתה האימפריה שעזור לנו הרבה. אבל לפני כן, נלך קודם. הרנסנס, איפה התחיל? ז'אן רוסו, ז'אק רוסו. בצרפת, לא? איטליה בצרפת. לא, היא גם באיטליה בצרפת. מה? מה זה? אנג'לו, בכל זה, זה צרפת. ז'אן רוסו, לפי השם רוסו, ז'אן רוסו, אני חושב שזה צרפת. ז'אק רוסו זה... ז'אק רוסו? כן. מה הוא קשור לכל סיפור? אוהו. כל העולם, זה היה בדיוק כשבית יוסף הלך לצפת. הם פתחו את הראש של האנשים נגד הכנסייה. הם פתחו את הראש של האנושות נגד הכנסייה. עד אז הכנסייה סגרה אותם בלוק. בשביל זה בא אחר כך המהפכה הצרפתית. ההמשך של רנסנס היה המהפכה הצרפתית. ומה היה החזה במהפכה הצרפתית? כל בני אדם שווים, כולל היהודים. שם התחילה האמנסיפציה. כן, נכון. זה היה בעיה גדולה, איך להתייחס לזה. היה, זה מעניין מאוד, היה מלחמה בין שני גדולי ישראל. הבלטניה היה בעד רוסיה, ומנחם מנדל רימינו בעד נפוליאון. מי השני? מנחם מנדל רימינו, אחד בגדולי החסידות. רימינו, כן. הם החליטו שמי שיתקע ראשון בשופר, הוא ינצח. בראש השנה. אז המנחם בן רימינוב קם מוגדר והתחיל להתפלל במהירות כדי להגיע. בלטניה עשה את כל ההכנות שלו והוא תקע לפני התפילה. כמו יש מנהג כזה בתימן, היה פעם מנהג שמתוקעים לפני התפילה. ולכן הוא יצא והם סקו נפוליון ברוסית, פולה. נפוליון, זה ליפול, לשון ליפול. נפוליון פול, גם ברוסית זה ככה. הם סקו נפוליון הפולה, נפוליון הפולה ותקעו בשופר לפני התפילה. נפוליון נפל, אבל שניהם צדקו. הוא טען שהצרות של רוסיה ירביעו את המשיח, ורוסיה באמת הייתה בסוף, מי הצביע באום? רוסיה. השאלה היא מי יביא את המשיח, וגם אנחנו בן מרים לא צדק, בלי האמנסיפציה לא היה למדינת ישראל היה כלום. הגענו לאמנסיפציה. ישפה דרייפוס, אנטישמיות צרפת שעשתה לנו שוויון זכויות, כולה אנטישמית. בא משפט דרייפוס. למה זה חשוב עוד משפט דרייפוס? כי שם מתגלה פרצוף האמיתי שלהם. לא. הרצל ראה את זה, הבין שאין תועלת יהודים בגולה, החליט ללכת לארץ ישראל. דווקא משפט דרייפוס היה דבר גדול מאוד לעולם. כן. זה פרט, זה פרטים. אל תיכנסו כאן. אני מדבר על התכלית האלוקית. אל תיכנסו. הקדוש ברוך הוא הכניס את אוגנדה כדי שניתה שהציונות זה לארץ ישראל. זה דבר זדי, זה לא הנושא. הנושא, אני רוצה להראות לכם איך שהקדוש ברוך הוא משתמש בצרפת עד היום, עד הכנס, עד הכנס שהם עושים בשבוע הבא.
אני רוצה להראות לכם שזה תהליך של אחרית הימים. בטח. אמנסיפציה, אחר כך משפט דרייפוס, אחר כך יש כאן רחוב, מי שיש לו רכב ומכיר טוב את הרחוב הזה. מה, רחוב דרייפוס? לא, קינג, פייר קינג, פייר קינג. או פייר קונג. כן, כן, זה בטאפיות. מי זה? זה היה הגנרל צרפתי שלחם יחד עם היהודים נגד היטלר. בצפון אפריקה. הבריגדה היהודית הייתה שם, האנגלים זלזלו בה, לא נתנו לה נשק אפילו, נשק קל. ועם הנשק הקל עצרו את הצבא האיטלקי, תקופה ממשית, עיכבו את ה... והוא מאוד התפעל מהם, מהבריגדה. אחר כך אחרי המלחמה הוא נהיה שר חשוב בצרפת, הוא עזר מאוד לישראל בגלל זה. לכן יש רחוב פרקינג על שמו. בגלל שהוא ראה את החיילים, הבריגדה לחמה יחד איתו. ועם נשק קל, עצרה את הצבא פה האיטלקי מאוד. שם הבריגדה הפכה להיות הצבא היהודי הראשון, הבריגדה שם התחיל, יחד עם הצרפתים. וזה מעניין, כי לאן שלחו אותם אחר כך? איפה שאירו אותם ללחם, נגד הגרמנים, איפה? רק על אדמת איטליה. נגד רומא. נגד רומא? רומא. שלחו אותם לאיטליה. את הצבא הזה הם נחמו גם נגד צבא איטלקי בצפון אפריקה, רק צבא איטלקי, הגרמנים היו בצד אחר. קדוש ברוך הוא סידר שתראו שהוא נלחם, שאנחנו חוזרים הביתה. הסמל הכי מעניין זה היה עם מנורת המדינה. זה אסור להתעלם מזה. הקריקטורה הייתה מאוד יפה. היהודים באים אל שער רומא, מורידים את המנורה והולכים הביתה, כולם הולכים הביתה למנורה. וגם יהודי רומא באמת, באותו יום שחיזה במדינה, על האום, באום, על המדינה, הם הלכו לשער רומי, לעבור לכיוון ירושלים, צעדו לכיוון ירושלים, אמרו טיטוס, טיטוס, אנחנו חזרים הביתה. אז בואו נמשיך הלאה. הגענו כבר, לאן הגענו כבר? הגענו כבר לדרייפוס, הגענו כבר לנקודה הזאת של... העזרה, הנשק הצרפתי היה שאין. אבל בערב המלחמה, אם אתם יודעים, הצרפתים בגדו בנו. נכון, בדיוק. בערב המלחמה הצרפתים בגדו בנו. איזה ערב המלחמה? ששת הימים. לא רק שהוא הכריז אמברגו על הנשק שלנו, על חלקי חילוף, גם זה היה תועלת גדולה. אתם יודעים, גם זה היה הרווח הגדול. מה הרווח הגדול היום? המטוס F-35, כמה אחוזים של ישראל שם אתם יודעים? את הכנפיים עושים בלוד. כן? את הכובע של הטייס עושים בארץ, זה של אלביט. המיוחד האלקטרוניקה. למה? צרפת ראתה לנו שאם אנחנו לא עושים לבד משהו, אנחנו בבעיה גדולה. הנשק הצרפתי היה הנשק העיקרי שלנו. המיראז', הבטור, ה-MX-14, הכל... המסתיר. הכל היה של... מסתר. פוגות. הכל היה שלהם. תסתכלו איך שהקדוש ברוך הוא... בדיוק תמיד יוצא מהדברים שנלחמים נגדנו ושם יוצא הכל. נעבור הלאה. זה מעניין שצרפת ואמריקה קשורים מאוד, הפסל החירות של אמריקה זה בא מצרפת. צרפת ואמריקה היה להם מכנה משותף, להילחם על חירות. הרבי הירש אומר שזה המשך של יציאת מצרים. שהם הושפעו, אקסודוס השפיע על צרפת ועל אמריקה. ככה טוען הרבי הירש שכל החופש, אמריקה שנלחמה לשחרר את הכושים, לינקולן, אז זה הושפע מיציאת מצרים של היהודים. אותו דבר גם כן מה שבצרפת היה, מה שהצרפתים עשו את האמנסיפציה, הוא טוען שזה בא, הם הושפעו. לכן אתה צריך להבין למה רוסו וכל אלה היה חשוב קודם. הם לא הם עשו את הדרך, אלא אותו רגע הגיע הזמן של לצאת מהגלות. הגלות הכי גדולה הייתה הכנסייה הנוצרית. זה היה התחלה של גאולת העולם.
אנחנו קיבלנו חלק מן הגאולה, אבל הגויים עדיין לא. אבל זה הוציא אותם באותו זמן, זה ממש באותו תקופה שקם צפת בעולם. באותו רגע שקם צפת היה אנג'לו ורוסו וכל אלה, היו הרנסנס, זה היה הרבה יותר ארוך הזמן, אבל אם אתם מכירים את הסיפור עם גלילאו וכל זה שהכנסייה רצתה להרוג אותו בגלל שהוא אמר... גלילאו הרגו אותו, לא שהוא... לא, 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 את ברונו הרגו, לא את גלילאו. כל זה היה גאולת העולם, להשתחרר מהכנסייה הנצרית, מהליפות, לפתו את האנושות. לכן אני אומר שהרנסנס התחיל שם, לדעתי ברנסנס התחיל גאולת העולם. מה זה אני מדבר? התחייה. הם רצו לחזור למה שהיה ברומא ויוון, תרבות. הכנסייה החניקה את האנושות. זה מה שאמרתי לכם, את גלילאו היה צריך לחזור בו, כי אחרת הורגים אותו. בשקט הוא אמר, ואף על פי כן נוע תנוע, אתם מכירים את האמירה הזאת בטח. הוא היה צריך לחזור בו, גלילאו, מה... שהכנסייה לא תהרוג אותו, כי את ברונו הם שרפו. אז שם התחיל, לכן אני אומר, שם התחילה הגאולה. שחרור מהלפיתה של הכנסייה הנוצרית. כל האנושות, האנושות. וזה הביא את האמנסיפציה, זה הביא אחר כך את דרייפוס, זה הביא את הרצל, זה הביא את המדינה, זה הביא את ששת הימים. פר קינג, נתן לנו כנראה את הנשק, זה היה עבר דרך פר קינג. כשצרפת הייתה צריכה אותנו, למה היא נעזור לנו? כי היא הייתה שקועה באלג'יר, והרבים עשו לה צרות. אז היא רצתה, לכן היא תמכה בנו מול הערבים. זה היה, הכל, זה פאזל של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו עומדים בפני הנקודה המעניינת ביותר. צרפת עכשיו נלחמת בנו. למה? היא עזרה לנו, אז צריכים, כולם צריכים להיות נגדנו. אמריקה, אובמה היה נגדנו, עשה הדבר לא יפה באום, עכשיו היא עושה את זה. ועכשיו השאלה מה טראמפ, זה אני לא רוצה לדבר על טראמפ, אני לא יודע. חידה מאוד מדהימה, טראמפ זה משהו לא נורמלי. יוצא מן הכלל. לא נורמלי. מי אנשים יש לו להתבחים? בעזרת השם. גמרנו עם צופה, זה מה שרציתי להראות לכם. כשכל ההיסטוריה, הגענו עד ועידת השלום, בדיוק 5 ימים לפני טראמפ, נלחם נגדנו. זה חשוב שתשימו לב לזה. פה יש תהליכים החשובים מאוד, זה ביום ראשון הזה. צריכים להתכונן, אולי הקדוש ברוך הוא יבטל את זה עם השלג. אתם יודעים שאירופה, גם אמריקה וגם אירופה מוצפת בשלג גבוה מאוד, קור עצוב. מתו, הרבה אנשים מתו באירופה עכשיו. נכון. יכול להיות שזה יבטל את ה... לא יודע, כי אתמול במוצאי שבת אירופה הייתה סגורה, המטוסים לא יכלו להגיע. זה לא זמן לעשות ועידה של 50 מדינות. זה אני לא יודע עכשיו כזה דבר. כל פעמים זה אני יודע שעצם הדבר שצרפת מכריזה מלחמה עלינו, זה חשוב לראות. זה מה ש... רואים את כל ההיסטוריה ככה, גם אמריקה התחרטה, זאת אומרת אובמה היה צריך לסמל את החרטה של אמריקה מאיתנו. עכשיו צרפת. זה מעניין שצרפת ואמריקה היו קשורים יחד, שם היה מהפכה צרפת. גם הם שלחו לאמריקה את הפסל לחירות, אתה מכיר את הפסל שלך. כן, כן, כן. אתה יודע, זה בתנה של צרפת. כן, ב-1876 אני חושב. לא, צרפת שלך מתנה לאמריקה את פסל החירות. סטנצ'ו ריבלי. זה כן, כניסה לניו יורק. כן, זהו.